מרגיש שהשיגרה קצת קיפתה את הניצוץ? מחפש את הפתרון שיחזיר לך את הביטחון, האנרגיה והתשוקה? יש פתרון טבעי ומתקדם שנועד לעורר את הגבר שבך מחדש. איך אפשר לענות יותר? עלייה משמעותית בחשק המיני, פורמולה ייחודית שנועדה להאיר את היצר ולשפר את הליבידו הגברי. פרץ של אנרגיה, שילוב של ג'ינסנג וגוארנה שנותן לך מה שאתה צריך, בדיוק ברגע הנכון. 100% טבעי ובטוח, תערובת מנצחת של תמציות צמחים בלבד, ללא כימיקלים וללא דאגות. זרימת דם אופטימלית, רכיבים כמו ג'ינקו בילובה וקנידיום מונרה הידועים בסגולותיהם לשיפור התפקוד והתחושה. איכות ללא פשרות, מיוצר בסטנדרטים הגבוהים ביותר, מאושר משרד הבריאות. קל ודיסקרטי לשימוש, טיפות שמתמזגות בקלות בכל משקה, מים או מיץ, לשימוש נוח בכל זמן ומקום. ניתן להזמין באתר טבע און.